אוקיי, חזרתם אלינו. אני צריך לברר עם מישהו את השיר הזה, כי סימנתי אותו לפני כמה ימים. תכף אנחנו נבדוק את זה. זה אחלה שיר, פתאום שמעתי עכשיו, נוקב בזה. שלום, מירב צימרמן. היי. את אחת ממייסדות איגוד הכדורשת, ושלום סמדר שגב. את גם מרכזת את ענף הכדורשת ברמת השרון, נכון? וגם שחקנית אחת הקבוצות, קבוצת מומנט, איך אתם קוראים לעצמכם? מומנט. אוקיי. טורניר כדורשת גדול באילת, מתארגן לו, ספרו לנו פרטים עליו. קודם כל, הטורניר הזה זה טורניר מסורתי של איגוד הכדורשת. בשנתיים האחרונות הוא הפך להיות טורניר בינלאומי. אנחנו ממש גאות להגיד שגם השנה הגיעו קבוצות מחו"ל לשחק איתנו כדורשת. אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל כדורשת בעצם הוא לא ענף בינלאומי עדיין ממש, הוא רק עכשיו מתחיל להיות כזה. הוא בעצם סטארט-אפ ישראלי, הוא התחיל פה. המשחק... לגמרי ישראלי. המשחק עצמו שנקרא קאצ'בול, הוא לא הוצא לישראל, הוא המשחק... כן, אבל תחייתו המחודשת... אבל בדיוק, כזה שהפכנו ליגות, ואנחנו תורה מקצועית, ויצרנו מנגנונים אמיתיים סביבו, זה ישראלי. ולאן זה, איך זה מגיע למקומות אחרים בעולם? פעילות מאוד ענפה. אינטרנטית, שיווקית? בכל דרך שאנחנו רק יכולות, שליחות, בנות שעושות רילוקיישנים, שותפים שלנו כמו מכבי העולמי ו-JCCA בארצות הברית, וארגון מקומות עבודה שעוזר לנו. אז איפה זה מתפתח בעולם בעקבות ההצלחה של זה בישראל באילו מקומות? כרגע מאוד בארצות הברית, מאוד חזק סטופליס, יש לנו כבר שלוחות בבוסטון, בלס וגאס. עם ישראליות או גם אמריקאיות? לא, דווקא, קבוצות בדרך כלל מעורבות, הרבה מאוד ישראליות עוזרות לדחוף את זה כי הן מכירות את זה. מביאות את זה באמת? כן, מביאות את זה לשם. כמה נשים? זה כל כך ויראלי שברגע שאת מתחילה, נורא קל. כמה אנשים משחקות כדורשת בארץ? בארץ אנחנו בערך כ-2,000 שחקניות סביב האיגוד שלנו. אבל יש גם איגוד מתחרן. יש לנו גם עוד... רגע, זה אותו משחק של המאמן אותו משחק, אנחנו לא מתחרים, אנחנו... אז למה אין ליגה אחת משותפת? למה זה איגוד? בגלל שמאמן זה בעצם זרוע העממית של הכדורשת. האיגוד מנהל ליגות. אתן מקצועניות. מקצועניות לגמרי. יש לנו ליגות. מקבלים כסף עבור את 19 ליגות. 19 ליגות. הליגות העממיות יותר, ואני רק צריכה לתקן פה את המספרים, יש היום בארץ קרוב ל-12,000 שחקניות. מתוכם 3,000 משחקות בליגות המקצועיות, שזה ליגות מאזוריות, דרך מחוזיות, ארציות, לאומית ועל, שזה ליגות מקצועיות. נכון שזה לא שחקניות מקצועיות, לא קבלו תשלום. אבל כן, הרמה היא מאוד מקצועית, הצורה שהם משחקים והאופן שזה מנוהל. ומעבר לזה יש עוד כ-9,000 שחקניות שהן באמת שחקניות עממיות, חלקן מאמנת, חלקן ליגות אימהות של הארגון, לא משנה, בגדול, הכל זה כדורשת. המשחק עצמו דומה לכדורעף, רק שמותר לתפוס את הכדור. בהחלט, אנחנו תופסות את הכדור, מתמסרות בצד שלנו. כמה מסירות מותר? יש לנו 2 מסירות, והנגיעה השלישית היא הקופצת ומנחיתה לתחום היריבה. כמה קבוצות יש ברמת השרון? אמרת קודם לפני. ברמת השרון יש 8 קבוצות. 8 קבוצות? רק ברמת השרון יש 8 קבוצות. כל הנשים ברמת השרון בכדורשת? לא. בטח יש גם מאמנת ויש... לא, ברמת השרון אין מאמנת. אין מאמנת, זה רק דרך האיגוד. בעצם אנחנו כולן, 7 קבוצות מתוך 8 משחקות בליגות של האיגוד הכדורשת. אנחנו משחקות מליגת העל, יש לנו קבוצות ועד הליגה הארצית. כולן תחרותיות, השמינית זו קבוצת מתחילות חדשה שפתחנו עכשיו, השנה, וכל הקבוצה בעצם עברה את התהליך הזה כמה זה לוקח מהיום יום? לא אנשים שהיא פעילה בתוך העסק הזה, ששחקנית? שחקנית פעמיים בשבוע מגיעה, נפגשת עם הקבוצה והמאמן שלה, אימון 1.5 שעות, זה בערבים, ויש לנו, עכשיו נכנסנו בכדורשת רמת השרון, נכנסנו עכשיו ערב שלישי שהוא אימון כושר, ממש עם מאמן כושר, פשוט כדי... להיות עוד יותר מקצועיות. ורוב הנשים מצליחות להתחייב לזה? בהחלט, אין מי שלא מחויבת ובקבוצות, בטח לא בקבוצות התחרותיות. 7 קבוצות וקבוצות שהן פעם בשבועיים מתחרות משחק ליגה מול קבוצות אחרות בארץ, והן מחויבות לאימונים. שהגילאים פחות או יותר? אני הייתי אומרת, אני חושבת שאצלי הרוב הם בין 35 ל-50 ואפילו מעל. כולם מאוד, אני חושבת, כולם. אבל בליגה... וקרייריסט. אבל אפשר גם לא להיות עם, אבל... לא, זה לא תנאי. בליגה המתחרה היא... זה לא תנאי. אצלנו זה לא תנאי.
בליגה של האימהות אי אפשר, כי זה ליגת אימהות. כן. בליגה שלנו יש לנו, לאיגוד יש גם ליגות של אימהות, אבל יש גם ליגות שהן לא. כן. ולכן אין תנאי קבלה, יש שחקניות בנות 25 גם שמשחקות וגם בנות 28. בעצם היופי במשחק זה שכל אחת יכולה לשחק, אין איזשהו סתם כניסה מאוד קשה. כל אחת יכולה לשחק. אם את מתחילה ואת ברמה יחסית נמוכה מבחינת יכולת, אז את תשחקי בקבוצה שלא דורשת, אם את מתקדמת. אתן עכשיו רוצות לקחת את זה אפילו עוד רמה אחת למעלה, נכון? מבחינת הכרה רשמית, מאוד. מה שאנחנו בעצם אומרות זה שכדורשת זה ספורט כמו כל ספורט אחר, ואין שום סיבה שברידג' יהיה ספורט וכדורשת לא. ומבחינת משרד הספורט... זה יהיה כמותי של מספר משתתפים? לצערנו. הלוואי, בדיוק. הלוואי, כמותית אנחנו מצוינות. אז מה לא? מבחינת כמותית, דרך אגב, אנחנו לדעתי פי 3 מכל איגוד או התאחדות אחרת בארץ. אתם בעצם רוצות להתחלק בכספי הטוטו, כמו כולם. לקבל הקצבות ותקציבים. בדיוק, כל מה שאתה רואה סביב הכדורשת, ויש המון טורנירים, ויש לנו ליגות, הכל ממומן על ידי כספי השחקניות. השחקניות בעצם מממנות את כל המפעל שאתם רואים. כן. אין אף אחד בעצם שעוזר לנו, אין אף אחד למעט עיריות אגב, ואגודות ספורט עירוניות, שבערים שלהם... תגידו לך מה ההבדל בין תחביב אחר כמו ריצה, שכל רץ מממן לעצמו? לא נדרשות הוצאות בשביל לרוץ. בשביל לשחק כדורשת נדרשות הוצאות. לא, מתקנים, קבוצות, מאמנים, אין, זה קבוצתי לכל יש דבר. תחרויות מסודרות עם שופטים, עם רשמים, יש מאחורי הקלעים אנשי מקצוע. אנחנו מעסיקים היום באיגוד 50 עובדים בשכר. בשביל לארגן את כל התחרויות האלה. 50? 50 עובדים. שופטים, רשמים. יש לנו משחקים בכל הארץ, כל שבוע, כן. בהרבה מאוד אתרים. כמה משחקים מתקיימים מדי שבוע? סתם יש 19 ליגות. כן. כל ליגה נפגשת בין פעם בשבוע לבין פעם בשבועיים. זה המספרים. עכשיו אנחנו צריכים לשנע... עשרות אולי מאות. בדיוק, צריך לשנע את השופטים, צריך לשנע את הרשמים, צריך לשלם משכורת לרכזים אזוריים, צריך להתקיים מערכות מחשוב שתומכות בדבר הזה. אז איפה זה עומד בעצם? ספורט הנשים, לצערנו הרב, הוא לא ממש נחשב, אנחנו רואים מה קורה עכשיו בליגת הכדורסל, זה אולי הספורט הבכיר עבור נשים בישראל. אם הארזים נפלה שלכת. שעשו שביתה, אף אחד לא מתרגש מזה, נגמרה השביתה, לא נגמרה השביתה, כן פלייאוף, לא פלייאוף, זה עצוב מאוד כמובן, אבל... זה פשוט עצוב, אתה רואה את הילדות האלה, באמת מסכנות, הן לא פחות ספורטיביות, הן לא פחות אתלטיות, הן לא פחות הישגים, אני לא מבינה את זה. אז איפה זה עומד בעצם? אז קודם כל, יש תקנה שאומרת שבגלל שאנחנו לא מוכרות בעולם, אז אנחנו לא יכולות להיות מוכרות. לא אנחנו, הספורט. ענף הספורט הזה לא מוכר בעולם. איפה? על ידי מי? על ידי... חוק הספורט אומר שאם אתה לא ענף ספורט, אם אין בדיוק, אם לא משחקים את הספורט שאתה משחק בעולם, אז הוא לא ענף ספורט. בגלל זה ברידג' לדוגמה, כשהיא אמרה לך, הוא כן ספורט ואנחנו לא ספורט. כי אנחנו רק פה משחקים כדורשת ברמה... כמה כסף בכלל אתן מכוונות? כמה אתן מבקשות? אנחנו עוד לא הגענו אנחנו לא ספורט בכמה. לא הגענו למעמד המרגש. במהות, עוד לא בכמות. כמה שחקנית מוציאה מכספה בשביל להשתתף בעונה בליגה? מאות שקלים בחודש. בחודש? בחודש. אני תגידי כמה שנים. ברמת שרון משלמים כ-220 שקלים לשני אימוני כדורשת, עם אימון כושר זה עוד 50 שקלים. רגע, ואנחנו משלמים עוד דמי ליגה, 400 שקלים לשנה. לשחקנית? שחקנית? בטח. בוודאי, וזה בלי הביטוח. טוב, היא צריכה להשיג 50 איש עכשיו, לא, תקשיב, כל מה שאתה רואה, ומי שרואה, יש המון פעילות, הכל ממומן על ידי כספי שחקנים. זה ספורט של נשים עם כסף? לנשים ממעמד סוציו-אקונומי גבוה? אנחנו משתדלים שלא, אנחנו משתדלים להגיע לכולם, אבל... כן. אני שמחה להגיד שיש מועצות מקומיות שהן מאוד מפרגנות ומממנות את הפעילות של הקבוצות שלהן. הן גם רואות בזה שליחות, הן רואות בקבוצה כקבוצה שמייצגת את המועצה או את העירייה, וזה מאוד יפה. אבל רוב השחקניות, כן, יכולות לממן. מה הפיזור של זה בארץ, אגב? מצפון ממש. יש קריית שמונה. בטח, איזה שלה, וקצרים. אין היום משהו מועצה אחת במדינה הזאת שאין לה לפחות קבוצת כדורשת. עוטף עזה, אשכול. יש ערים קטנות, אתם תפתעו, עיר כמו ראש העין, יש בה 45 קבוצות. 45? בראש העין לבד, יש להם ליגה פנימית שלהם. כן, זה פשוט. זה טרנד מטורף, זה... אתם תראו בווידאו. לא, אנחנו יודעים, אנחנו בכוונה גם שואלים שאלות הרי כדי להציף את הדברים ולשאול
ואם תעשו באמת את אולי, שוב, המעשה הפוליטי הבלתי ייעשה, שתאחדו עם מאמנת או עם שאר גופים אחרים יש פה כוח באמת מסיבי של עשרות אלפי נשים בארץ. האמת שיש אותו בכל מקרה, גם, תראה, לא, כדי לדעת איך זה עובד עם כספים, צריך ייצוג רשמי וצריך מנגנון. יש איגוד הכי רציני בעולם, יש עמותה, יש ועד מנהל, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה, יש איגוד, הוא מייצג את הענף, האיגוד צריך להיות. אז למה לא לפנות להפיקים משפטיים שיעזרו לעקוף את התקנה? הנה, במדינת ישראל, מפה תצא הבשורה, אוקיי? פה האיגוד הראשון מה שאתה אומר, זה צריך שינוי חקיקה, צריך שינוי של הסיפור הזה, כי יש בעיה ואנחנו כן הגענו עם זה לכנסת. יש שרת ספורט אישה, שוודאי אוהבת להילחם את מלחמתם של החלשים, גם והמוחלשים, הנה מטרה נהדרת. שרת ספורט אישה גם לפני השרה הנוכחית. גם נכון. לא גרם. אבל היו לו פחות אג'נדות אולי של תיקוני אפליה. לא יודעת, אני באמת לא יודעת מה האג'נדה של השרה, אני מאוד מקווה שאנחנו נהיה באג'נדה שלה ושמשהו יקרה, כי באמת enough is enough. זה באמת מצחיק. מדינה עם כל כך הרבה ספורטאיות, ובתחום שאנחנו נמצאנו, אני חושבת שהמדינה יכולה לייצא את הענף הזה, יכולה להתגאות בו, יכולה ללכת ולהגיד, תראו מה שקרה פה. באיזה מדינה צירפנו 12,000 נשים לעסוק בספורט באופן קבוע בתוך 10 שנים? בגילאים שאנחנו לא רגילים לראות אותם כל כך פעילות בספורט, או ספורט קבוצתי, תחרותי. זאת אומרת, זה באמת הוציא אל האולמות ספורט נשים שבכלל לא היו בכיוון, זאת אומרת, זה לא, אפילו לא האוכלוסיות שאנחנו מורגלים בהן. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. סמדר סגל מהרב צימרמן. בהצלחה. בשבוע שעבר ראינו פה איך זלאטן איברהימוביץ' מפתיע אדם שמגיע לראיון בחברה שלו במותג המים שיש לו, אז יש לזה המשך. הפעם זלאטן מציק לשליח על אופניים.